אמו, אוי שיט, זה GTA. מה, יש לי את ה-666, למה זה לא מביא לי את זה? או, GTA, בוא מותק. אתם יכולים לקחת קונטנדר, הקונטנדר הוא מאוד מהיר. לקחתי קונטנדר, זה מה שעשיתי. הוא היה נראה לי כמו הג'יפ הרציני היחיד. הוא באמת רציני, זה... אני לקחתי דאפסטר 666, לא פחד. יואו. היי. לו פעם שנייה, כאילו, פעם שנייה כבר אני. זה לא שהתנחשתי בך. אל תשאל שלב, בוא רגע, פרנדי. לא, זוזו! אוי, שיט, שכחתי מהסטיק. שכחתי איך אני פוקסט. אוי, סליחה, גל. מיינים? לשים מיינים? זה לא קצת... אני מרגיש שמיינים זה קצת מלוכלה. גם לראות טילים. אני נורא מצטער. לא, טילים זה... גם, אני אמרתי לך איך לעשות את זה, כאילו, זה לא... היית צריך לזרע את זה לפני. זרקתי עליך, איך זה נקרא? סטיק כיבום. אה, אפשר? כן. רגע, מה? אני חושב שהקיל שעשיתי על ליאם אומר שאפשר. זה מרוצה GTA, אתה יודע. כן, גל, חלאס עם המילים, זה ממש מגיל. תעשה מה שבא לך. רגע, איפה שקפיים? גל, אולי נמתין. לא, לך מפה. להמתין להם? אתה בטוח שאתה לא מחפיץ סטיק כיבום או משהו? יש לי סטיק כיבום, אבל לא הקבלתי אותה. מרחק ביטחון! אהבתי, אתה לא טיפש, בוא נגיד ככה. שלב בן בליאר, מניאק. אני בהחלט לא טיפש, שי. תשמור מרחק, שלא תוציא לי עכשיו איזה את היד מהרכב. פרנלי פייר, עד שאנחנו... אני לא אציא את היד מהרכב, אל תדאג. טוב. יא בן אלף, ידעתי. אולי, לא מבטיח. אני נגצתי אחורה כדי לקחת טילים שבדיוק נוצרו שם, שי. חת, מניוק. שאלה, צריך להגיע לה. אני לא טוב עם החלה, זה כל כך הרבה זמן עברו מעד שעשיתי מרוצה GTA. אנשים לא עושים את המרוצים האלה. לא, זה היה פשוט גם... היי, אתה כמעט תפגעת בי עם הסטיק בום, שאלה. טוב, יאללה, עברנו את שאלה. Oh my god, ברכבים האלו אין שליטה עם בוטים. רגע, אתה מאחורי לי? כמה פיצוצים. כן. Oh my god. לא ברור איך ליאם פספס אותך. היי ליאם. היי. או שיט. הוא פגע בי. כן, אכן פגעתי. כוס. אני כמעט פגעתי גם בשביל. אני לא יודע איך להשתמש בחרה הזה יותר. טוב, די לא להרגיש נעים. גל, בוא נעקף אותם, אל תירה. מחכים לכם. גל לא, גל די. שי לא יודע לעשות דרייב ביי בימינו. אני פשוט זורק מלא מיינים ושתלכו לעזאזל. די, מי זה מאחוריי? אני לא יודעת שאתה לפניי. אתם פשוט מסכים עם מיינים עכשיו? אני לא. אין לי, אני לא יודע, אני לא מבין שאתה. כן, שני מסכים. אוו, הדשוט! מה? חשבתי לשלב את זה. זה בכלל אפשרי. תודה שאתה לא מבין. לשלב את שוטים את זה. שמה זה, כמה מיינים שמת? זה כל העשר שלי. היי, לא, נגרו לי הטילים וליה מאחוריי עם טילים. זה לא בריא, ליאם, זה לא בריא. אני מקווה מאוד שהשטח פנוי כבר מבחינת מיינים של שי. כן, נגמרו. כן, נגמרו, לא. לך לעזאזל, אני לא יודע את הטילים האלה כמו שצריך. אני לא יודע מה זה היה הפיצוץ של שלב שם, נכון. אתה כבר לא יודע את תחנת הדלק, נכון, שי? אין לי גלגל, פאק. אני לא תדלק רגע. אני אתדלק? אם אין לי גלגל, כדי לעשות ריספון או... כאילו, אני נוסע די מהר. אני נוסע ממש מהר, אבל... היי ליאם. מה שלומך היום? אני בסדר, ואתה? אני סבבה. יש! עכשיו אפילו עוד יותר טוב. כן, גם אני. חכה. זה אני ליאם. אוקיי, כן, ואתה יורה עליי. זה הזמן שלי לברוח. כן. היי, חבר שלי. זה היופי במרוצי GTA, הם גורמים לך לרצות להתאבד. זה כמו טאקי, זה הורס חברויות. איזה ניחוש, איזה ניחוש. אני רואה את הסטיקיז שלך, שי. אני מנסה. יואו. יש! עם הטילים? עם הטילים? אתה היה טילים? אני הריתי לאחור טילים.
אין מצב. יריתי לאחור טילים. די. געגעתי ללהיות ראשון במרוצה. גלו! גלו. מה? מה? אני כזה מטומטם. יש לי להגיד זו. שי שסביס צ'ק פוינט, נכון? שיט. תקווה לפחות. שיט. ניסוע, ניסוע. ביי, שלב. זה לפחות אמרתי. גל סליחה, גל סליחה. גל סליחה. זרקתי שם שלוש כדי לבד שאני. גל סליחה, גל סליחה. אה, סליחה? ואתה מוציא ליד ששמע החלום? כן, אני זרקתי באמת. לא זרקתי, לא זרקתי. היי! מצטער שלב, זה לטוב את הכלל. לא, זה לא. אני אגע את השישה. לא! לא הספק, לקחתי את הזה, את ה... אתה מדבר, חטפתי ארבע קילים. חטפתי ארבע קילים משי. זה בריא, זה בריא מאוד. לא, זה לא. מתי אתה רק ארבע פעמים? מתי תהיה 82 פעמים? אני רואה את זה. די, שואלים, שואלים, די, תנו לי. אני רואה את זה, בום. קישטה. שמואל. הוא יצא. הוא הבין את הקישטה. הכל עניין. מה אתה? לא משנה, אוקיי. אוי, באתי עליך, אתה לא מנצח. לא, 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 ליאב, תשנה את האימור. אני מתחנן. לא, פאק, פשפשתי את הבריא. רגע, אז שואל, אני אעשה לי כמה לשאל. לא, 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 זה בסדר. רגע, אני מחר אחר עם זה. זה בסדר, אני ראשון, הכל טוב. לא, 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 לא. סקיר את מי? ליאב עומד לנקום בי, אני צריך להעט אותך כדי שיהיה לי סיכוי. ליאב, זה אני... תראה מה קורה בבדיק הזה. היי שלב! יואו! יואו! בוא פה! אוי לא! אוי לא! מה קרה לכם שם? שוגעים? ים, הרגת את שלב. כן. ים, ראשון. רוחך. יואו, פאק. אז מפה גל, אתה איתי? אני כבד. אז תעצור בצד, תלך לנוח. שתי משהו. אני כבד, מה זה יעזור לי לנוע? שי, תנצח, אמרתי עליך, יא מניאק. זאת כללה, והנה, אני ראשון, תודה. למה אמרתי עליך, ואני צריך לעשות לך נקמה? כמון! זאת, תזיז את השטחת שלך ליה. יש תקלה ב... יאללה, עכשיו אני צריך גם להרבה שיח. אתה רק אהבת אותי לתוך שיח, כי אתה לא מסוגל להזיז את הרכב שלך. כן, הרכב שלי אין לו כוח לצלסים. וואו, וואו, כמה שאתם איתיים. לא, אני איתי? הבן אדם דחף אותי לתוך שיח. אני חייב לתוך שיח. לא, אתה עמדת בן צה. כמה זמן יש לי, אני יכול לעצור, לשתות קצת שחרן. לא, אתה חייב לנסוע. יש כאן שיח. שלום, שי. שלום, ספרן כזה מאוד טעים, שתדע לך. לא, אני שותה איקולה, בבקשה. איקולה? לא, זה לא בריא לשיניים, אתה יודע? אתה יודע שזה לא בריא לשיניים? לך תמות, לך תמות, אני מתגלגל פה, אני לא מצליח לעלות את זה. לא, שליף! שליף ככה לי משהו, כזה. זה רק הייתי צריך לעצור. רגע, רגע, אתה עוזר. על מה שניסית לעשות לי בהתחלה. אני לא ניסיתי, אני גם הצלחתי. זה מעבר לגדול שלי. וגם אני הצלחתי. תעצור לשתות איקולה, אמרנו, לא? אבל הרכב שלי לא אדום. ליאם קישטה. ליאם קישטה! או שיט! אני יעוף בגלל הגז שנתתי כדי לברוח ממך. הנה, אני בא. לא, זה בסדר, אתה יכול להישאר. לא. ליאם, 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 ליאם! אני נמצא בסדר במקום הראשון. כי יש לך פה מישהו שמוודא שאני לא יכול לעשות כלום. אני לא במקום הראשון. הנה, אני בא. אני עושה את זה ברוורס. רגע, מה? זה סטייל. לא, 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 לא. זה דנק. לא, ליאם. אאוץ', אאוץ'. תזוז כבר, אך. רגע, זה שלב מנצח או גל? איזה כיף, אני צריך ללכת לאכול ארוחת ערב. שלב! אוקיי, תיסע, פשוט תיסע לי, אני אתקרב, אני לא רוצה. אני לא רוצה שיהיה קרוב אליי. הנה, אני אפילו לא ארביץ לך, אני אפילו לא ארביץ. אני אפילו לא אנסה להרביץ לך. יש שם... מה? שלב! אז לגל לא פה, שלב לא מדבר. כן, הוא גם לא זז.
כן, אתה יודע, אם אתה תעקוף אותי, אתה תפסיד את הכסף. בצד שני הוא יקבל יותר כסף. לא, לא, הוא יפסיד את הכסף. אבל... לך, לך מפה, מה חזרת? לך. תחשוב על מה שעשית, אחר אתה תקבל עוד נקמה. אני... אין לך אבל על מה למקום, כי אני כזה מתחרה נהדר. וחבר טוב. כן, לך מפה, המניאק, הנה, הנה התודה שלי. אני מקבל אותה באהבה, תן לי גם לתת לך קצת מזה. עוד נקמה. רגע, אתה חיכית לי? כן? מה, אתה חושב שצמצמת את זה כי אתה כזה נהג טוב? תעצרו איפה שאתם... חכה רגע שוב. חכו לי. שלב, יש לי צ'ק פוינט אחד ואחריו הפיניש ליין, אני לא עוצר לך. כן, ואני... חכו לי. אוי לא, יש כאן עץ. האם אני אצליח לנסוע את זה ברוורס לפני שלי המגיע? כן. אני שמתי 200 שקל, 200 דולר עליך. אתה יודע מה, אני אעצור כדי שתפסיד אותם. לימבו, תעקוף אותי. בצד שני שמתי 400 על גל, אז... איך אני אעקוף אותך, יש כאן עצים? ירידה הכי פשוטה בעולם, אתה לא מסוגל לעשות. כי יש כאן עצים. שמע, זה יער. כאילו... סביר מה אני עכשיו. שמואל, הוא היה פה. פשוט נפל מהשמיים, הנה הוא. אוו שיט! אוקיי. אל תגיד לי ש... לא... יופי.